יהיו, תקשיבו טוב למילים. זה לכל מי שלא מבין. ואם הוא לא יבין אחרי זה, שיחכה למיקסטייפ הבא. אני החוליה שלא בסדר, כי אמרתי לא לכתר. היחיד מתכשיטים הוא הבולט בין כל היתר. לא סבלתי עד היום הזה בשביל לחיות בשקר. עזבתי את האולפן, נתנו לי הבטחות בלי נדר. אז בחזרה לחדר, אני חי בשביל המטר. זה התחיל מסתם סיפור, היום כולם קוראים את הספר. קרמייטרים פותחים את הפה אבל שומעים בסתר. תפסיקו כבר לחפור, אני עדיין לא בקדר. הרב נתן לי ערך ודרך שמובילה לאפשרות להישאר אני עולה. הפוך את עצמי לאיזו דמות כפייה טובה בלי הערכה שמזלזלת במציאות שהביאה אותי. אין הזמן לקחת תחת אחריות, כי הם חיפשו קלות על חשבונם של המיעוט שמנסה לממש חלום שהפך לסיוט. אחיה ביושר ואצליח, כי הרב שלכם נחות. על גופתך המתח, אין בעיה תמות. זה פשוט, אף פעם לא הבנתם את הרקע. תפסיקו לדרג אותי בנומי לאורטגה, לא אומגה. אני עליתי ממקום נמוך, וכשהערתי את המחתרת הם אמרו עליי חשוך. הם שונאים אותי, אבל כל שיר עם מסר כבד. זה הבית שלי פה, הם ילמדו לכבד. הם קוראים לי אמינם כי אני לא מפחד. אבל זה לא אם נתפרי עידת על מי אתה עובד. אני החוליה שלא בסדר, כי אמרתי לא לכתר. היחיד מתכשיטים הוא הבולט בין כל היתר. לא סבלתי עד היום הזה בשביל לחיות בשקר. עזבתי את האולפן, נתנו לי הבטחות בלי נדר. אז בחזרה לחדר, אני חי בשביל המטר. זה התחיל מסתם סיפור, היום כולם קוראים את הספר. קרמייטרים פותחים את הפה אבל שומעים בסתר. תפסיקו כבר לחפור, אני עדיין לא בקבר. אחרי שנים של ניסיון להציל פה את הסצנה, קולטי לא קיימת, למה אומרים שמתה? ראיתי ראפרים עולים לשים תקן הכל פייק. הם עושים את זה כמו טירה מחול, אך המשכתי גם כשבני זונות צחקו לי על הכל. ראפר קלאסי שר בבנג'י, אני לא יכול ליפול. חשבו לא מתמסחר אז אני רך וגדול. הנשמה שלי יקרה, מכר את העת שלך וזול. לא סתם כל המרגנים פוחדים לשאול. אם אני צריך ייצוג אני לבד יכול, אז הם נותנים מבט שאינם פוזר מכפר הדן. כשאני שר על האמת אני נחשב מוזר, אבל הידע שלי רחב והעולם הזה הוא צר. לעולם אני לא אתאים לכאן, אני חייזר. גם אם כולנו גוש בשר, זה הזמן, תבחר. האם להיות אדם או להפוך להיות מוצר? אני החוליה שלא בסדר, כי אמרתי לא לכתר. היחיד מתכשיטים הוא הבולט בין כל היתר. לא סבלתי עד היום הזה בשביל לחיות בשקר. עזבתי את האולפן, נתנו לי הבטחות בלי נדר. אז בחזרה לחדר, אני חי בשביל המסר. זה התחיל מסתם סיפור, היום כולם קוראים את הספר. קרמייטרים פותחים את הפה אבל שומעים בסתר. תפסיקו כבר לחפור, אני עדיין לא בקבר.